יום אחד חשבה אמא קוקייה, איפה אוכל להטיל את הביצים שלי? חשבה אמא קוקייה, אם אני אבנה לי כן ואתגור על הביצים, לא יהיה לי זמן לשחק ולבלות. אולי כדאי שאחפש מישהו אחר שיתגור על הביצים שלי במקומי. חיפשה וחיפשה עד שמצאה. לעורב האפור יש קן גדול ויפה. בקן הזה אטיל את הביצים שלי. הטילה עם הקוקייה שתי ביצים בקן של העורב. הביצים נראו ממש כמו הביצים של העורב, רק קצת יותר בהירות. אמא ואבא עורב לא הרגישו שסדרו אותם, והם דגרו על הביצים שלהם וגם על הביצים של הקוקייה. עברו כמעט שבועיים. שני גוזלים קטנים ורעבתנים של הקוקייה בקעו ראשונים, ומיד התחילו לצרוח. אוכל! תביאו לנו אוכל! אנחנו רעבים נורא! העורבים הביאו המון אוכל לגוזלים הרעבים, והם גדלו וגדלו. עבר שבוע, ופתאום בקע גם גוזל של עורב. אבל הוא היה קטן וחלש, וכשהוא צעק וביקש אוכל, בקושי היה מי שישמע אותו. אחרי שהגוזלים של הקוקייה למדו לעוף, הם הסתכלו מסביב, והחליטו שהגינה שלנו היא הכי יפה בסביבה. בוקר אחד, ראינו גוזל של קוקייה עומד לו על עץ הג'קרנדה. נראה כאילו שהוא מחכה למישהו. אחרי כמה דקות הופיע אמא עורב והגוזל התחיל לצרוח, אוכל, אוכל. אבל לאמא עורב לא היה אוכל והיא אפה לחפש. הגוזל הסתכל ושאל, איפה אמא שלי? אולי היא אפה ימינה ואולי היא אפה שמאלה. טוקי דררה אחד שעמד על עץ אחר צחק על הגוזל ואמר לו, אמא שלך לא תחזור. הגוזל היה עצוב וכמעט התחיל לבכות. מה אני אעשה? הוא חשב. אני עוד לא יודע למצוא אוכל לבד. אבל אז פתאום הוא ראה את אמא עורב מתקרבת. והגוזל שלנו היה שבע ושמח, וככה נגמר הסיפור.